את יום ההולדת של סבתא כרמלה. מוכנים? אנחנו מתחילים! בנקודה שבה הכל מתחיל תגיד לי, האם לבך בוכה מאושר או כאב? האם אתה זוכר רגעים אינטימיים בהם אתה פותח את הלב? בנקודה שבה הכל ממשיך יש קושי, תמיד האמנתי שבאמת יהיה רק טוב, ולפעמים כשהופיע רגע אושר ניסיתי רק לשמור שלא ייעלם בסוף. עומדים על שביל חיים חוזרים הביתה, שנינו נעים בין אהבה לבין בריחה, בנסיעות הארוכות הייתי שר לה, האם על מה שבאמת קרה לך? עומדים על שביל חיים בתוך החושך, שים לב הטוב מגיע בדממה דקה, כשהרחוב מתחיל להתעורר בבוקר, הרעש הגדול מכסה את השתיקה. בנקודה שבה הזמן עוצר לרגע, האם פגשת לפעמים את הבדידות? הייתי נעמד לא פעם ומחכה לה, מת להרגיש אצלה האיש הכי אהוב. עומדים על שביל חיים חוזרים הביתה, שנינו נעים בין אהבה לבין בריחה, בנסיעות הארוכות הייתי שר לה, האם על מה שבאמת קרה לך? עומדים על שביל חיים בתוך החושך, שים לב הטוב מגיע בדממה דקה, כשהרחוב מתחיל להתעורר בבוקר, הרעש הגדול מכסה את השתיקה. בנקודה שבה הכל מתחיל בלי רשע, האם אפשר לחיות בתוך בועה? תקשיב לרוח וללב, יש צל חומק שם, להתראות באיזו הופעה. אחרי ככלות הכל מה אנחנו רוצים? לנשום את החיים, להיות מרוצים, לשבת בסדרה ביום בהיר וצח, להתפנק באור המלטף כל כך, לקום כל בוקר עם חמשת החושים, לשמור על רוחב לב גם בימים קשים, לתפוס תמיד מרחק מאש ומלחמות, לשמור על קשר טוב עם כל החלומות, להתפלל לזמן שיעשה רק טוב, כדי שנקום מחר בבוקר לאהוב. לאהוב. לנטוע עץ חיים, לנוח בצד
תנסי לא לתת ללב כל יום מה שמגיע לו, להתחבק בחום עם כל יום שחולף, לשמור על יחסים טובים עם כל כאב, לצבוע את הזמן בצבעים עזים, להיות שייך תמיד לאלה שעושים, למחוק מהחיים מילה כמו עייף, לנשום כל בוקר פרח מלבלב, להתפלל הזמן שיעשה רק טוב, כדי שנקום מחר בבוקר לאהוב. אחרי ככלות הכל מה אנחנו רוצים? לישון עם ראש נקי, לקום מגוהצים, לחצות את החיים תמיד באור ירוק, ומבדיחה טובה עם כל הלב לצחוק, לשמור על היגיון ועל שיווי משקל, לזכור שאנו לא המצאנו שום גלגל, ביום ההם לזכור את יום האהבה, וביום של פורענות לשמור על השלווה, להתפלל הזמן שיעשה רק טוב, כדי שנקום מחר בבוקר דברים רבים בחלם שהזמן מיטיב איתם, ואני רק מייחלת להיות כמותם. יין למשל או משי מרשרש ורח, שהולך ומשתבח למרות שהזמן הוא אף אכפר. שיר ישן נושן מתנגן עדיין בלבך, לכל מקום אליו תלך ומלווה אותך. מפיות מתחרה שנרקמו ביד אמן, או מתכת נדירה שלא פגעה בה יד הזמן. עץ עתיק יומין הוא בית ומקלט בין ענפיו, ציפורים מקננות קיץ חורף אביב וסתיו. נו, מה אתם אומרים? ראיתם איזה סרטן חמודה יש לנו? עכשיו לברכות.